כשאני מתעורר בבוקר, הגוף שלי כואב. זה לוקח שעה וחצי בערך, עד שזה עוזב. אני יושב מול המחשב, נושם ומשתדל להעביר את הזמן הזה עם משהו שאני אוהב. אני לא יודע למה זה כך, ובינינו זה גם לא כל כך מעניין אותי. אולי אנחנו חברים, כשאני איתו והוא איתי, מעבירים זמן איכות, כמו שאומרים, אבל זה מעייף, וגם לא נושא לשירים. צועד ברחוב, הגוף שלי כואב, ואני לא יכול להתעלם, ואין לאן לברוח או להתעופף. אני משתדל ללכת צעד צעד, ולא יודע אם מגיע אל היעד. מי יודע, אולי הוא רוצה לקחת למקום אחר, לעמוד על קצה חוף מול הים הסוער. כך או כך, כשאנו ביחד, אף אחד לא ממהר. לשירים.